שפר יהלומים, בוטיק לעיצוב תכשיטי יהלומים. אצלנו תמצאו קולקציה ייחודית ומרתקת של טבעות אירוסין, טבעות יהלומים, עגילים, צמידים ותליונים. כל תכשיט מיוצר בבית המלאכה שלנו. טובי הצורפים והמשבצים מקפידים על רמת גימור מושלמת. לכל תכשיט עובר בקרת איכות קפדנית לפני המסירה ללקוח. אנחנו מזמינים אתכם לפגישה אישית, ללא תשלום, עם מומחים מתחום היהלומים והעיצוב. בפגישה בוחן הלקוח יהלומים מאיכויות שונות, מקבל הסבר אודות דירוגם, ולבסוף בוחר את היהלום המתאים ביותר עבורו. להבדיל מחנויות תכשיטים רגילות, רוב התכשיטים שהלקוחות שלנו בוחרים מעוצבים ומיוצרים בהזמנה אישית. המחירים שלנו נמוכים באופן משמעותי בהשוואה לחנויות הרגילות. היותנו חלק מהבורסה ליהלומים מעניקה לנו גישה ישירה למגוון אינסופי של יהלומים, במחירים אטרקטיביים במיוחד.